בוקר טוב, ערוץ כנסת, יום רביעי, הנה הכותרות. המנדט חזר לנשיא ריבלין, יש לו 3 ימים להחליט למי להעביר אותו. תעלולים בכנסת ברגעים האחרונים של הוועדה המסדרת בראשות הליכוד. הדרך היחידה שלך לשלוט ולמשול על הכנסת הזאת. תאמינו או לא, הרופאים עומדים לשבות. נברר מה הסיבה. מה עם בחירת נשיא המדינה? נדבר עם מנכ״ל בית הנשיא המיתולוגי אריה שומר. ושירות אפל פיי מתחיל מהיום בישראל. האם זו בשורה? שלום לכם, בוקר טוב. הנשיא ריבלין ידבר היום עם ראשי הסיעות בכנסת, ואחר כך יחליט מה לעשות עם המנדט להרכבת הממשלה שאותו קיבל חזרה מנתניהו אמש בחצות. הסברה הרווחת היא שיושב ראש יש עתיד יאיר לפיד יקבל את האפשרות להקים ממשלה, אם כי כנראה לא יעמוד בראשה, לפחות לא בהתחלה. כך או כך, צפו לעוד ימים ארוכים של ספינים וחילופי האשמות והתלבטויות שקספיריות של נפתלי בנט. ואנחנו נתחיל עם העדכונים הפוליטיים האחרונים. כתבנו יניר קוזין, בוקר טוב. טוב, התלבטויות שקספיריות זה מעניין. לא חשבתי ששייקספיר ייכנס... להיות או לא להיות? כן, בדיוק, בהחלט. תראה, מבחינת בנט, השאלה היא באמת, מה שנקרא, קודחת בראשו כבר כמה ימים, אבל אנחנו שנייה נניח לנפתלי בנט, כי זה לא לגמרי בידיו בשלב הזה לפחות. הוא צריך להתלבט טיפה פחות. כמו שציינת נכון, יעקב, הנשיא הוא זה שצריך לקבל כאן את ההחלטה. תראה, מבחינת הדעה הרווחת על כך שיאיר לפיד הוא זה שיקבל את מלאכת הרכבת הממשלה, זה לא יכול לקרות יש מאין. צריך לקרות כאן משהו כדי שזה יקרה. מה צריך לקרות? קודם כל שיאיר לפיד לא יישאר רק על 45 ממליציו. כך אני מבין, אם זה המצב, לא בטוח שהנשיא יעביר לו את המנדט. זה קצת תלוי גם מה קורה בצד השני, אבל בוא נדבר רגע על יאיר לפיד. שם עובדים חזק כדי להגדיל את מספר הממליצים, בין היתר עם תקווה חדשה, שהוא שותף, גדעון סער, שותף של נפתלי בנט. אני יכול להעריך הבוקר, יעקב, שגדעון סער לא ימליץ על נפתלי בנט, למרות השותפות החזקה שלהם, מהחשש שהמלצה על נפתלי בנט יכולה להוביל באמת שהמנדט יעבור על נפתלי בנט, ואז גם האפשרות של ממשלה עם נתניהו נפתחת עם כל התיאום הגדול בין השניים הללו, עדיין גדעון סער לא בטוח ב-100% שנפתלי בנט איתו, ולכן לא ימליץ עליו. האפשרות שלו זה או להמליץ על עצמו, לא להמליץ על אף אחד, או על יאיר לפיד. אם ימליץ על יאיר לפיד, וזאת ההחלטה שתתקבל הבוקר בתקווה חדשה, או אז מעבירים את יאיר לפיד מעל 50 הממליצים, יכול להיות שיצטרפו גם חלקים מתוך הרשימה המשותפת, אולי דל של טיבי וסעדי, ויוסיפו עוד, ולפיד כבר יהיה על 53 ממליצים. זה אירוע אחר, יעקב, גם אם כל גוש הימין הולך וממליץ על נפתלי בנט, זה 59 מול 53, שלתוך השיקולים של הנשיא אתה מכניס את העובדה שכבר גוש הימין קיבל את ההזדמנות להרכיב ממשלה, ואז הסיכויים של יאיר לפיד באמת עולים, הוא יכול גם לקבל את המלאכה. כן, אבל כמו שאנחנו יודעים, ממליצים זה סיפור אחד, וממשלה זה סיפור אחר לגמרי. כן, כן, אפרופו שייקספיר, שוואי, שוואי, זה לוקח זמן, זה לא בטוח ש... הממליצים הם אלה שגם ירכיבו את הממשלה בסוף עם אחד מן הצדדים, אבל צריך לעבור את המשוכה הזאת, ובכותרות ראינו את מה שקרה אתמול בוועדה המסדרת, יש לך חשיבות, מכיוון שאם נשיא המדינה מטיל את המלאכה על יאיר לפיד, אז גם ראש הוועדה המסדרת משתנה, והופך להיות איש של יש עתיד, אבל אם הנשיא מטיל אותה על בנט, זה כמובן עובר לאדם בבנט, אבל אם הוא לא מטיל על אף אחד, ומעביר ישר את המנדט אל הכנסת, מיקי זוהר נשאר בראש הוועדה המסדרת, כלומר הליכוד עדיין שולטת בנעשה בכנסת ויכולה להוביל חקיקה כזו או אחרת, אז יש חשיבות לעניין הזה גם בעניין השליטה בכנסת. מסכים איתך שלגבי הממשלה זה עדיין לא אומר שום דבר, צריך להתחיל את המסע ומתן, אפילו לא יודע אם מההתחלה, אבל צריך להתחיל להבין איך מקימים מכל הדבר הזה שנקרא גוש השינוי, ככה הם קוראים לעצמם, ממשלה, יש שם קווי יסוד, יש שם תיקים, הדברים עדיין פתוחים. יש ללפיד מועמדים, לראש הוועדה המסדרת, אולי גם יושב ראש הכנסת בהמשך? יושב ראש הכנסת, כן, אנחנו מכירים את חבר הכנסת מאיר כהן, היה מועמד של יש עתיד, אי שם בתרגיל שרצו לעשות, בדיוק מאיר כהן, שרצו להשתלט על הכנסת, וזה לא קרה, לכן הוא המועמד שלו. מנגד צריך לומר, יש את המועמד זאב אלקין, זה של גדעון סער.
אם זה יצלח בסוף, ונפתלי בנט יתחיל, כפי שציינת, להיות ראש הממשלה ראשון ברוטציה, יכול להיות שיושב ראש הכנסת ילך יד ביד עם ראש הממשלה מאותו הגוש, אנחנו מדברים פה, חוזרים לימים היפים של הפריטטיות, אז אם זה יהיה בנט, זה יהיה ביחד עם אלקין, ואז כשלפיד יגיע, הוא יכניס את מאיר כהן, הם יעשו שם את החילוף הזה. לגבי הוועדה המסדרת, יש כמה אנשים שיודעים לנהל ועדה, חברת הכנסת קרין אלהרר לדוגמה, ואחרים, יש לא מעט מועמדים, השאלה אם זה באמת צולח, כמו שאמרנו, השלב הראשון זה לקבל את זה. כן, טוב, נאגור את כל הסבלנות שבעולם, ונראה מה קורה. יניר קוזין, בוקר טוב. מה עוד נותר לנו לעשות? תודה, יעקב. בדיוק. נותר לנו לשאול אתכם שלוש שאלות בטוויטר ערוץ כנסת, כמו כל יום, והנה הן, היום. אל מי על הנשיא להעביר את המנדט? כן? יאיר לפיד, אולי נפתלי בנט, אולי להחזיר לכנסת. האם גוברים הסיכויים לבחירות חמישיות? והאם חקירת אסון מירון בדרך להימרח? בקושי התחילה, אם בכלל. בוקר טוב לחברת הכנסת תמר זנדברג, מרץ. בוקר טוב. לאן נראה לך שהולכים? אני מקווה שלממשלת שינוי. באמת שעברנו הרבה מאוד תלאות בדרך עד הלום, באופן כללי, גם בשבועות האחרונים, גם בשנים האחרונות. ואני מקווה שסוף סוף ישראל בדרך להשתחרר מהלשיטה די חונקת. של הגוש של נתניהו, שנתניהו עצמו, על תיקיו הפליליים, על כל מה ש... על כל הטריקים והשטיקים שהיו כרוכים בזה. ושאני מקווה, באמת מקווה בלב שלם, בתור אזרחית ישראל, שהבוקר אנחנו בדרך לממשלה אחרת. אבל למה זה לא, קרה כבר עד עכשיו? למה לבזבז עכשיו עוד, מי יודע כמה? שבוע, שבועיים, שלושה, ארבעה? תראה, האמת שלצערי או לשמחתי, אני לא יודעת, אני לא יושבת בחדרי המסע ומתן, אנחנו בתור מרץ מתואמים וככה מפקדנו את המנדט בידיים של לפיד, גם המלצנו עליו. אני מבינה שיש הרבה מאוד קשיים, זה מסע ומתן, וזה באמת, באופן כללי, סיטואציה לא פשוטה, היא לא מובנת מאליה, היא לא טבעית. יש כאן גוש מאוד לא הומוגני שצריך להתקבץ ביחד בנסיבות די חריגות. אבל אני מקווה שהחל מהבוקר יהיה אפשר לאסוף את ה... לקבץ את הקיבוץ הזה ולצאת לדרך חדשה. זה שיש הבדלים אידיאולוגיים, פוליטיים, זה ברור בגוש הזה. אני רוצה לשאול אותך לגבי רמת האמון במישור ה... אפילו במישור האישי, אנושי, אחרי כל מה שקורה עם בנט ושקד. זו צורה לצאת לדרך משותפת? תראה, אני חייבת לומר שאני לומר ביושר שאצלנו, נקרא לזה בגוש המרכז שמאל, יש קצת חוסר סביעות רצון מהזגזוג הזה ומהמכרזיות הזאת, נקרא לזה, שאין מי נותן יותר וכולי, וזה אפיין את בנט, אבל לא רק. אבל אני כן חייבת לומר ולהעיד, שברמה האישית וברמה של ההתנהלות הפוליטית בתוך ביחסים בין המפלגות, אכן יש רמת אמון שהיא הרבה יותר גבוהה מרמת האמון שאפשר לתת למשל בנתניהו, כן? זאת אומרת, במובן הזה שאם שואלים מישהו משהו, את נציגים של אחד המפלגות, מה קורה, מה תעשו, אם זה כך או כך, אולי הם לא יגידו מה שאני רוצה לשמוע, אבל לפחות יגידו את האמת. מה הם מתכוונים לעשות, ואיך הם מתכוונים לנהל את הדברים. ואני חושבת שזה כבר שיפור הרבה יותר משמעותי מאשר מה שראינו בשנים האחרונות עם נתניהו, שבאמת, אתה יודע, אנחנו בוגרים של עידן מאוד מאוד נחלולי, שמילה זה לא מילה, וכל טריק וכל שטיק מגויסים, ועד הרגע האחרון אי אפשר לדעת מה קורה ומה האמת ולמי הבטיח מה וכו'. אז אני חושבת שבמובן הזה, לפחות היחסים, לא רוצה לקרוא לזה יחסים אישיים, כי זה לא איזה יחסי חברות, אבל ברמה של אתה יודע מול מי אתה מתנהל ואיך, כן יש מצב שהוא יותר טוב. אני מקווה שבימים... אוקיי, זה מעניין שאת ככה אופטימית בכיוון הזה, זאת אומרת, את לא רואה פה איתותים שגם אם ממשלה זו קום תקום, היא תתפרק במהירות יותר מאשר לקח לה זמן לקום.
תראה, זה אני לא יודעת לומר. אני מכירה את ההערכה הזו, אני לא משוכנעת שאני שותפה לה, אני חושבת שהרבה דברים יכולים לקרות. ממשלות, אם אני מסתכלת על ההיסטוריה, ממשלות שחשבו שהתפרקו מהר, דווקא החזיקו הרבה זמן, וממשלות שקמו גדולות ומנופחות ומאוחדות, זה קרה רק בשנה האחרונה, התפרקו יותר מהר ממה שהיה אפשר לדמיין, כי פשוט הם קמו על יסודות כל כך רקובים שזה לא החזיק. בוא נגיד ככה, אנחנו אחרי שנתיים של 4 כנסות ורק ממשלה אחת שקמה וגם היא החזיקה בקושי פחות משנה. אז אני חושבת שמכאן אפשר רק להשתפר. לא שזה מה שאני מאחלת, אני מאחלת שתקום ממשלה יציבה ושתוכל לעבוד ולהעביר תקציב מדינה ולהרחיב את לבצע הרחבה תקציבית ולהשקיע בשירותים החברתיים והאזרחיים. יש המון המון מה לעשות ביציאה ממשבר הקורונה, במשברי במחדל מירון, באמת שאיפה שלא נסתכל יש מה לעשות. אז אני מקווה שזה יוכל לקרות. אני לא יודעת להבטיח את זה, אני חייבת להיות כנה, אבל אני באמת חושבת שאזרחי ישראל משוועים לאיזשהו שיפור ושינוי, אתה יודע מה, אפילו באווירה של השיח, שהייתה כל כך רעילה ומגעילה, אני אגיד, באמת, במילה פשוטה, בשנים האחרונות, שבאמת במרכז, בשמאל ובימין, משוועים לאיזשהו שינוי ולאיזשהו ניקוי אוויר אחרי כל מה שקרה כאן, ואני מצפה שאנחנו באמת בגוש לא הומוגני, אבל בכל זאת נוכל לספק את זה לאזרחי המדינה. אתם, תמר זנדברג, תומכים בשאיפה של יאיר לפיד ל-18 שרים בלבד בממשלה? אני חושבת שממשלה צנועה יותר, שהיא לא ממשלה מנופחת ושהיא לא ממשלה שממציאה תפקידים שבאמת הפכו להיות כבר הקלישאה של הניתוק, כמו שר המים ושר לקידום, לא יודעת מה, וכל מיני גם שמות מומצאים. אני חושבת שבהחלט זו שאיפה ראויה לרדת מזה. שוב, אני לא בחדרי המסע ומתן, אני לא יודעת להגיד לך אם 18 או 20 או 22, אבל בהחלט אני חושבת שזו התחייבות שלנו לא להגיע ל-36 שרים, ואפילו לא קרוב לזה, לבטל את כל המשרדים המיותרים, ולהתכנס למשרדי ממשלה שבאמת משרתים את אזרחי המדינה, מנהלים את המדינה, ואתה יודע, זה לא בשמיים. היית רוצה לראות את עצמך שרה בממשלה הזו? כן, למה לא? טוב. חושבת שמגיע לנו בתור מרץ, זה לא יודע, זה אפילו לא... תחום מסוים שנראה לך? תראה, אני חושבת שבתור מרץ, רגע אני אגיד, תחומים שטבעיים לנו זה תחומי החינוך, התרבות, הגנת הסביבה, תחום שצריך שדרוג משמעותי ומפלגה ירוקה כמו מרץ יכולה לקחת אותו על עצמה. אבל אני אומרת את זה ברמה הכללית, זאת אומרת, אני לא שמה איזה מסמרות כרגע, אמרתי לך, אני לא יושבת בשולחן מסע ומתן ואני לא שמה תנאים. אני חושבת שאלה תחומים שמתאימים למרץ ומזוהים איתה, ונשמח להשפיע בהם, אבל נוכל להשפיע בכל מקום שנהיה בו. תמר זנדברג, מרץ, תודה לך ובוקר טוב. תודה, בוקר טוב. עכשיו איתנו, אני לא רוצה להגיד שואלים ותיקים, אבל יודעים משהו בפוליטיקה, איזה פרק או שניים. קבלו את אופיר פינס, לשעבר חבר כנסת ושר במפלגת העבודה, ומיכאל, המכונה מיכי רצון, לשעבר חבר כנסת וסגן שר מטעם הליכוד. בוקר טוב לשניכם. בוקר טוב. הבוקר הזה, בוקר של תפנית, מיכי רצון. בוא נתחיל בהערכות שלך, מה הולך לקרות? תשמע, אם אתה תרשה לי, אני אפתיע קצת, ותרשה לי לעשות מהבמה הזאת עכשיו, ברשותו של גם אופיר כמובן, לתת פה פנייה אישית לבנימין נתניהו. נדמה לי שהמפתח עדיין בידיו. ואני רוצה מפה להישיר מבט אל נתניהו ולומר לו, ביבי, המפתח בידיך. ראש ממשלה אולי מהטובים ביותר שהידעה מדינת ישראל, ואולי הטוב ביותר. אבל היום הוא צריך לגלות, אתה צריך לגלות מנהיגות. תשים את המפתחות, תקרא לליברמן, תקרא לסער, תקרא לבנט, תקרא לכל חברי הכנסת לליכוד, תקרא לכל חברי המחנה הלאומי, שיעשו פריימריס בזק, ויבחרו ראש ממשלה למחנה הלאומי, מועמד לראשות ממשלה למחנה הלאומי, הוא יוכל להקים ממשלה ב-24 שעות.
חסר לנו ואסור לנו שיקרה מעשה 92 של הסכם אוסלו, שהביא לאלפי הרוגים, לנזקים שהמדינה משלמת עליה עד היום. היום המפתח בידיו, הוא יכול לעשות את זה. פשוט הוא צריך להניח את המפתח. חבר הכנסת לשעבר רצון, אני חשבתי לרגע שאתה קורא לנתניהו לפרוש ולפנות את הבמה למישהו מהליכוד. אתה רוצה פריימריז? הוא, אני אומר לך מראש, הוא כבר זכה בפריימריז והוא יזכה בפריימריז. מה זה ישנה? אני מבין, אני גם תמכתי בו. אני הצבעתי ליכוד, אני תמכתי בו, אני חושב שראש הממשלה מצוין, אבל הנתונים כרגע, נתנו לו 28 ימים, הנתונים כרגע מראים שהוא איננו מסוגל להרכיב ממשלה, המחנה הלאומי כרגע בסכנה, אני חושב שהבעיה היא לא המחנה הלאומי, הבעיה היא מדינת ישראל. מדינת ישראל צריכה ממשלה יציבה, גם ממשלה שתקום, אם תקום, באותה ממשלת שינוי שמדברים עליה, היא תהיה בנויה ממפלגות קטנות, היא לא תחזיק מעמד, היא תיצור כאוס עוד יותר גדול במדינת ישראל, כדי שתקום ממשלה רצינית. אפשר גם לצרף, גם מהמרכז, את גנץ, את יאיר לפיד, את כולם אפשר לצרף לתוך הממשלה הזאת, אבל צריך לייצר ממשלה יציבה, ואי אפשר שמפלגה הגדולה ביותר במדינת ישראל, הליכוד, תהיה מחוץ עליו. בנימין נתניהו, למה לעשות? לא רוצים שהוא יהיה ראש ממשלה, הוא לא מסוגל להרכיב ממשלה, יפנה את מקומו וייתן למישהו אחר מהמחנה הלאומי להרכיב ממשלה. אופיר פינס, הערכות שלך. קודם כל אני שמח לשמוע סוף סוף דברים מדעת, אומנם לא חברי סיעת הליכוד, אבל חברי סיעת הליכוד לשעבר, שסוף סוף מעיזים לומר דברים נכוחים לנתניהו, שפשוט לקח אותנו בשבי. גם את הליכוד הוא לקח בשבי, וגם את כל המדינה הוא לקח בשבי, וזה ברור שהוא לא יכול להרכיב ממשלה, והוא רק מפריע, הוא מפריע לליכוד, הוא מפריע לכולם. מה הערכות שלי? הערכות שלי שנשיא המדינה יטיל על יאיר לפיד להרכיב ממשלה. יאיר לפיד ינסה להרכיב ממשלה עם בנט ברוטציה. לא בטוח שיצליח, מיכי צודק, זה ניסיון מאוד מאוד מורכב, מעולם לא היה ניסיון כזה. כי זה לא ליכוד ועבודה שעשו ממשלות אחדות בעבר, זה אוסף של מפלגות, רובם לא מספיק גדולות. וזה יהיה ניסיון מאוד מאוד לא פשוט, שיאתגר מאוד את המשילות הישראלית. אבל אני רוצה לקוות שהם יצליחו, משום שצריך כאן שינוי. צריך כאן ריפוי, צריך כאן משהו אחר. לא נכון ללכת לבחירות חמישיות, חס וחלילה, שיהיו כאן מאוד מסבב בחירות, גם ככה המדינה הזאת לא מוסקת. וצריכים לתת להם הזדמנות ליאיר לפיד ולנפתלי בנט להקים ממשלה. ולהפסיק להתפנק. שמעתי את... כל אחד עכשיו רוצה את השר, יש פה כל מיני דברים הזויים. קודם כל יאיר לפיד מציע 18 שרים, זה הזיה. אין אפשרות להקים ממשלה כזאת ב-18 שרים, חבל להיכנס לזה בכלל. נכון שלא צריך ללכת להפרזות ולהמציא משרדים יש מאין, אבל צריך לנסות לאפשר לכולם להרגיש מספיק נוח בממשלה הזאת, ואין מה לעשות, אנשים רוצים להיות מיוצגים, ואם מרץ צריכה שני שרים, כמו אחרי ששמעתי פה את תמר זנדברג, כמובן שהעבודה צריכה אין מה לעשות, יש פה מפתחות שצריכים להתחשב בהם, יש פה כמה אתה חושב? על כמה אפשר לסגור? 20? 24? אני לא יודע, זה מוקדם מדי, אבל אני בהחלט לא הייתי עומד פה עם איזשהו... אני זוכר, אתה יודע, איך אמרת, אנחנו ותיקים. אהוד ברק גם היה פעם ירוק, אז הוא הצהיר שתהיה ממשלה של 18 שרים, תתם, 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 נהיה ראש ממשלה, הבין שאי אפשר להקים ממשלה ב-18 שרים, אבל הוא קשר לעצמו את הידיים ואת הרגליים בחוק. היינו צריכים לפתוח את החוק, ללכת לכנסת, להתבזות, פתחנו ל-24 נדמה לי. אמנון רובישטיין כמעט שילם על זה בחייו, כי היה לו מאוד קשה כיושב-ראש ועדת חוקה לנהל את התהליך הזה. תשמעו חבר'ה, אני קורא ליאיר לפיד, בוא, עוד לא הקמת ממשלות, אל תקשור על עצמך את הידיים ואת הרגליים עם כל מיני שטויות, סליחה. תתחיל להיות רציניים, תלמדו משהו מהליכודניקים האלה שלא רואים בעיניים, תפסיקו להיות הכי שפנשמייקרים שאי אפשר ככה להקים ממשלות. צריכים להשים פה, יש פה ממשלה של 8 סיעות, אתם יודעים מה זה להקים? אין שום, אופיר, סליחה, אין שום סיכוי לממשלת שנאה לקום. זאת ממשלת שנאה שמוקמת... לא שנאה, ההפך, אהבה גדולה. שנאה,
זה שנאה לביבי. למה אתה לא יכול לפרגן? רגע, ביבי, ביבי. אני מפרגן. אני מפרגן, המדינה יותר חשובה לי מהכל. בסך הכל משאירים את הליכוד בחוץ, לא סוף העולם. לא, תעזוב, זה לא. זה יום יומיים. הבעיה היא לא הליכוד. זה לא מדינה שלכם. תשבו באופוזיציה, תשרתו אותה באופוזיציה, הכל טוב. תלמדו את הלקח. שיקבלו קודם כל אמון של העם. הבעיה היא שאי אפשר על בסיס של צנאה להקים ממשלה. המחנה הלאומי הוא המקור היחיד להקמת ממשלה. אי אפשר להקים ממשלה אחרת. צריך, אני מסכים איתך, שביבי, לצערי הרב אני אומר את זה, צריך לפנות את מקומו, זה נכון. הוא צריך לעשות את זה במעשה מנהיגות. אבל זה אמרת כבר, אני רוצה אבל לשאול אותך, מיכאל רצון, אמרת, בוא רגע נזיז את הסיפור של ביבי שנייה הצידה. האם אין ערך גם באיזושהי ממשלה באמת רחבה, הנקראת גם אחדות, שיש בה גם ימין וגם מהמרכז וגם מהשמאל, אולי המדינה הזאת צריכה קצת מזה גם. ולא רק לצעוק כל היום ימין כן, שמאל לא, וההפך. אני מסכים, אני מסכים. יעקב, אני מסכים. אני חושב שמי שיהיה יבחר לאותו גוש שאני מדבר עליו, יצטרך בהחלט לקנות לגנץ וראוי. אני חושב שיאיר לפיד יכול להצטרף. אני חושב שיכולים להצטרף, יש כוחות שיכולים בהחלט לתרום לאחדות ולאיחוי הקרעים. מה שעברנו בלג בעומר, האסון הזה, הוא רק מראה שאם יש דבר שהמדינה לא צריכה, זאת אחדות. וזה צריך, אני בעד לצרף כוחות נוספים, גם מהשמאל, ליצור סדר יום אזרחי, בהחלט. אבל אי אפשר לבוא ולהגיד אחדות, ולהשאיר את הגוש המרכזי בחוץ. זה לא אחדות. אבל את, מיכי, אתם נשארים בחוץ. כמו שאתה אומר, נתניהו לקח... לא, גם החרדים בחוץ. כל הימין בחוץ. אופיר, בוא, אני מאוד מכבד אותך. כל הימין בחוץ. נפתלי בנט, זה לא ימין. ליברמן, זה לא ימין. נפתלי בנט. גדעון סער, זה לא ימין. אנשים מצוינים. אנשים מצוינים. אבל הם לא מייצגים כלום. הם אנשים מצוינים, אבל מייצגים חלק קטן מאוד מהציבור, מאוד, אנשים מאוד טובים, אבל מייצגים, בהפך אני קורא להם להצטרף ולהתמודד על ראשות הממשלה בתוך הגוש הזה. אני בהחלט חושב שהם ראויים, שיתמודדו. אי אפשר להרכיב ממשלה עם 7 מנדטים, זה לא עולה על הדעת. מיקי, שנינו היינו בפוליטיקה הרבה שנים. אם היית אומר את הדברים שאתה אומר היום, לפני חצי שנה, שנה, יכול להיות שהייתם מצליחים לעשות מעשה. אתם נתתם לנתניהו לעשות בליכוד מה הוא רוצה. מה הוא רוצה? הוא יכול היה להגיד שהלילה זה יום והיום זה לילה, והיית מוחא כפיים. אתה וכל החבר'ה. היום מאוחר מדי, מיכי, מאוחר. אני מסכים איתך, לא מאוחר, אבל. תשלמו על הטעויות. מותר לשלם על טעויות. לא, לא. אני מסכים איתך. מה שאתה אומר... אני אומר הפוך, הנה ביבי יסוס הצידה, בואו נקים ממשלת אחדות, נהפוך הוא. לא מאוחר, באמת שלא מאוחר רצון, המנדט כבר לא אצל הימין. אין בעיה, זה יגיע לכנסת, יעקב תסר דאגה מלבך, הם לא יצליחו להקים ממשלה, ואני דואג למדינה, אני לא רוצה בחירות חמישיות ואני דואג למדינה. ב-21 ימים שיהיה לכנסת, אפשר יהיה להרכיב ממשלה, אבל כדי שזה יהיה אפשרי, צריך להיערך מעכשיו. ביבי צריך לקחת את המנהיגות, וזה צריך להיות הפעולה האחרונה, הטובה, המנהיגותית שלו, כדי להשאיר את המדינה הזאת יציבה עם ממשלה לארבע שנים. אגב, הוא יכול לעשות את זה. אני כמובן תומך במה שמיכי מציע, ואני גם לא אצטער אם נתניהו יעשה את זה, להפך, אני אשמח, ואני גם לא אצטער אם הליכוד בסופו של יום יהיו חלק מהדבר הזה, אני ממש לא נגד זה. אני חושב שבאמת צריך להקים כאן ממשלה רחבה, ממשלת ריפוי, ממשלת אחדות, ואם הליכוד יוכל להשתחרר מהלפיתה של נתניהו, עד הבא, הליכוד לא פסול, ממש לא פסול. אופיר, תשמע, באמת אני אומר לך, אני מכיר אותך הרבה שנים, ויש לי הערכה רבה אליך, ואני בטוח שהמדינה הזאת חשובה לך. אי אפשר לתת לבן אדם, גם לא עם 17 מנדטים, אבל בטח לא עם 7 מנדטים, להרכיב ממשלה. אנחנו חייבים למצוא איזושהי נוסחה. אבל ביבי הציע לבנט להיות ראשון ברוטציה. אבל אני לא בעד זה. אבל אני לא בעד זה. אני לא תמכתי בזה, ואני לא תומך בזה. אני חושב שהוא עשה מעשה לא ראוי ולא נכון. הוא היה צריך, אם כבר, לפנות לליכוד, ובתוך הליכוד
לאפשר לליכוד לבחור מועמד שיכול להרכיב ממשלה, אבל אני מוכן להרחיק לכת, אני מוכן לצרף לתוך הבחירה הזאת, בתוך פריימריז פתוחים נקרא לזה, גם את ליברמן, גם את סער, גם את בנט, שכולם שלושתם ומהליכוד יתמודדו על הרכבת ממשלה, כי זה הגוש החזק והיציב ביותר, ואני אשמח אם היו מצטרפים מפלגת העבודה, אני אשמח אם מצטרף יאיר לפיד, אני אשמח אם מצטרף גנץ, אני חושב שהם אנשים ראויים, והמדינה הזאת צריכה לתרופה, התרופה היא אחדות, היא לא משהו אחר, בואו מספיק לסנוע, די, אנחנו רוצים לחיות ביחד, אנחנו רוצים לחיות ביחד, אופיר, אתה יודע את זה, אני בטוח שגם אתה מרגיש כך, מספיק עם המלחמות והשנאה והמריבות, די. אני בוודאי מתחבר למסרים האלה, אין שום בעיה מבחינתי, אבל בסוף אנחנו בחיים הציבוריים, בחיים הפוליטיים, אנשים לוקחים החלטות, נתניהו נמצא בסיטואציה קשה, של ניהול משפט, הוא הגיע למסקנה שהוא יכול לנהל את המשפט הזה בצורה הוא למד את המשפט מה שבית המשפט יחליט, אנחנו לא מתקרבים במשפט. הוא למד את הלקח מבחינתו של אולמרט שהתפטר ובסופו של יום הורשע וישב בבית סוהר, והוא החליט שבכל מחיר הוא נשאר על הגלגל, מה שאריק שרון קרא, על הגלגל. וחלק מהמחירים זה המחירים שמה שאנחנו רואים היום. אנחנו יודעים את זה. בוא נשלב ידיים, אופיר, בוא נשלב ידיים, כמי שחשובה להם המדינה הזאת. בוא נשלב ידיים, אנחנו יכולים גם לא להסכים על כל דבר, אבל בוא נשלב ידיים לטובת המדינה. אם מרץ משלבים ידיים עם בנט, אתה ואני יכולים לשלב ידיים חופשי חופשי. אנחנו ממשיכים בערכות לקראת העברת המנדט להרכבת הממשלה על ידי הנשיא, בעקבות ההתייעצויות שלו היום. איתנו עודד רביבי, ראש המועצה המקומית אפרת, לשעבר בכיר במועצת יש"ע. בוקר טוב לך. בוקר מה אתם רוצים, אני רוצה לשאול אותך, וסלח לי על השאלה, אתה יודע, הכוללנית הזאת, אבל אני חושב שהנה, אתה מחייך, אתה מבין למה אני מתכוון, נכון? מה אתם רוצים בימין? מה? אני מחייך כי אני חושב שהשאלה היא מביכה. אני חושב שהשאלה היא לא פרטנית אליי, השאלה היא לא פרטנית לימין, השאלה היא בסוף לקהל אזרחי מדינת ישראל. אני חושב שכולנו בבוקר הזה, כולנו במהלך השנתיים האחרונות, רוצים ממשלה יציבה, מתפקדת, שיודעת לקבל החלטות ויודעת לבצע אותן. ואני חושב שהמבוכה היא בעצם כבר ב-28 ימים האחרונים, אם לא במהלך כל ארבעת הסבבים האחרונים, שאנחנו מבינים שאנחנו, הבוחרים, לא יודעים לקבל החלטות, בוחרים נציגים בצורה כזאת שבעצם לא מאפשרים הקמת קואליציה יציבה, וגם לו יצויר שהיום המנדט יעבור למנדהו, כולנו מבינים שעם התוצאות יהיה קשה להרכיב קואליציה שמחזיקה מעמד, מעבר להסכים אולי על מי יהיה ראש הממשלה, שזה גם דבר גדול, ומי יהיו השרים, שזה גם דבר גדול. יום אחרי זה הם צריכים לקבל החלטות איך מגיבים לבית הדין הבינלאומי בהג, מה עושים עם משבר הקורונה, מה עושים עם האתגרים הכלכליים, מה עושים עם האסון במירון. ובדברים האלה אנחנו רואים חבורה של 120 נבחרים, שמתקשים לגבש עמדה אחידה בנושא ספציפי כלשהו, ולכן אני חושב שהמבוכה היא לכולנו, לאזרחי ישראל, שמסתכלים על אותה עדימה בירושלים ומעט נבוכים. זה הכל נכון, בסדר, זה הכל נכון, יש בעיה, המערכת הפוליטית תקועה, אין ספק, כולנו יודעים, אבל הנה עוד רגע הולך להיות כנראה ראש ממשלה מהאנשים שלכם, נפתלי בנט, חובש כיפה, ימני, תומך בהתנחלויות. מה הבעיה? למה אתה לא פותח בקבוק שמפניה, או אני יודע מה? אני לא פותח בקבוק שמפניה, כי אני לא באמת מאמין שהאירוע הזה הולך להתרחש, וגם אם הוא יתרחש, אז הוא יתרחש בדיוק סביב אותו קונצנזוס של רק לא ביבי. ודקה אחרי זה אני רוצה לראות את מרב מיכאלי עם אותה כמות מנדטים, נותנת לנפתלי בנט זכות וטו על כל ההחלטות שחשובות לה, ואני לא מזלזל באף אחת מהעקרונות שחשובים לה, אני רק אומר שבסוף יש שם קונסנזוס כרגע, ויש אולי רוב נגד ראש הממשלה המכהן, דקה אחרי זה צריכים לקבל החלטות, וצריכים להקים ממשלה שיודעת לקבל את אותם החלטות, ושם אני מתקשה לראות את המכנה המשותף כרגע.
כשנתניהו בשלטון אתם אומרים הוא לא ימין. עכשיו בנט, אולי ראש ממשלה, עם גדעון סער, עם ליברמן, אז אתם מעקמים את האף ואומרים, יש שם בקצה גם מרב מיכאלי. לא יהיה לזה סוף אף פעם, אתה בעצמך אומר שהכל תקוע. יעקב, דבר ראשון, אותי לא שמעת אומר שראש הממשלה הוא לא ימין. ודבר שני, אין לי בעיה עם הדעות של נפתלי בנט או עם הדעות של מרב מיכאלי. אני רק בא ואומר שבסוף צריך לקחת את זה ואת זה ולהקים איזה קואליציה. אנחנו בסיטואציה שבה יש לנו לא מעט מפלגות עם מספרים חד ספרתיים, שכל אחת מהן מבקשת זכות וטו על הדברים החשובים לנו במדינת ישראל כאזרחים, וזה לא מתחלק כרגע לימין ושמאל, וזה לא מתחלק לעשירים ולעניים, וזה לא מתחלק לבריאים ולחולים. זה לכל אזרחי מדינת ישראל. והתפיסה הזאת של ראשי המפלגות בכל הקצוות, שהם עם כמות המנדטים שלהם יכולים לקבוע לכלל אזרחי מדינת ישראל, היא תופעה שאנחנו כאזרחים צריכים להוקיע וצריכים לקרוא אותם לסדר. ואם יהיו בחירות חמישיות, אני מקווה שאזרחי מדינת ישראל יפנימו שצריך בסוף להצביע למפלגות גדולות, כדי שאפשר יהיה באמת להוביל את המדינה הזאת, לא משנה כרגע אפילו לאן. יש כמובן לי משנה פוליטית שאני מאמין בה, אבל אני אומר כאזרח, כראש מועצה, כאב לילדים שרוצה לראות פה מנגנון שיודע לקבל החלטות, כל ממשלה שתקום, אם תקום מחר, היא לא תהיה כזאת לצערי, ולכן אנחנו באמת באירוע מביך, ולכן משם החיוך של המבוכה ומשם תחושת המבוי הסתום כרגע. טוב, עודד רביבי, אני מודה לך מאוד, תודה רבה ובוקר טוב. שיהיו בשורות טובות, תודה. נקווה. רועי כץ, מגיש תוכנית המדד בערוץ כנסת, בוקר טוב לך. בוקר אור, יעקב. דמי האבטלה והחלט, הדדליין מתקרב, מתחילים, מה, לשחק קצת עם המספרים? מה קורה? אני לא חושב שצריך לשחק עם המספרים, צריך להיות שמחים וחייכנים אל מול הירידה באחוז האבטלה, וגם להתחיל להבין, אלו בינינו שזה רלוונטי עבורם יותר, שלכל חלט יש מוצאי חלט, והוא הולך ומתקרב. הממשלה דיברה על סיום מודל החלט ביוני, משמע תשלום אחרון ביולי. אבל אם האבטלה תגיע ל7.5%, ועל פי הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה בתחילת אפריל היינו על 8%, זאת אומרת שזה ממש קורה עוד רגע, המשמעות היא שהתשלום האחרון למובטלים, למובטלי הקורונה, יהיה בסוף מאי, תחילת יוני. ואת זה שר האוצר מנסה קצת לדחות, לא? כן, בחושיו הפוליטי מבין ישראל כץ שמדובר פה במטען גחון פוליטי, כמובן, לא פחות מזה, מפני שאם באמת ישראל הולכת לבחירות, ואם באמת יותר מסדר גודל של 120 אלף ישראלים פתאום יפסיקו לקבל את הכסף שלהם, על אף שחלקם נהנים מאוד לשבת בים בשנה האחרונה, נגיד מדובר ב כמות לא מבוטלת של צעירים שפשוט יפסיקו את התשלום, זה ייגמר ביום אחד. והדבר הזה, אתה יודע, יגידו לך פוליטיקאים, גם צעירים יותר מישראל כץ, ודאי מנוסים כמו ישראל כץ, שר האוצר, זה דבר רע מאוד רגע לפני בחירות. כן. נזכיר רק בסוגריים, עדיין אין תקציב, כן? הכל ממשיך להתנהל בכל מיני דרכים כאלה ואחרות, קופסאות. לא צריך תקציב. אנחנו מתנהלים 3 שנים בלי תקציב. גם התשלומים האלה נפתחו מקופסאות קורונה, ללא בקרה אמיתית, אבל אם באמת ישראל הולכת לבחירות חמישיות, ואם באמת באיזשהו תעלול פוליטי, ימשיכו פה את רשת הביטחון וימשיכו לשלם לאנשים כדי שהם לא ילכו ללכת לעבוד, יכול להיות שגם פה אנחנו נראה את היועץ המשפטי עומד על רגליו האחוריות ואומר, זה כבר ממש כלכלת בחירות, שלא נאמר שוחד בחירות פרסה. טוב, אפל פיי מתחיל מהיום בארץ, באיחור קליל של 7 שנים. פעם אולי נאמרים באמת מהפכה, אבל נראה שהמהפכה כבר קרתה, לא?
אנחנו אוהבים מאוד לדבר על הישראלים כ-early adapters, אתה יודע, תמיד אומרים, הישראלים, הם מאמצים טכנולוגיות מהר, ראינו את זה במגוון רחב של תחומים, טלוויזיה רב ערוצית, טלפונים סלולריים ומה לא, עד שזה מגיע כמובן לשירותים פיננסיים, שם אנחנו אחת המדינות המיושנות, השמרניות והאיטיות ביותר, לא מעט מזה בגלל באמת מונופולים ובעיות ריכוזיות, וכן, מהבוקר, רבע מהישראלים שמחזיקים באייפון יכולים להתחיל להשתמש באפליקציית וולט של אפל ולהתחיל ליהנות ממכשיר האייפון שלהם גם כארנק דיגיטלי. עכשיו, משתמשי אייפון, בצדק או שלא בצדק, נחשבים כאלה שהם חובבי טכנולוגיה ונחשבים כאלה שגם ממהרים לאמץ את השיטות היותר מתקדמות שכמו שציינת יעקב הם רק בנות שבע ולכן יש דריכות גדולה, מפני שמשתמשי אנדרואיד כבר יכולים לעשות את זה במשך תקופה ארוכה, אבל מהבוקר אפל מאפשרת גם בישראל, גם ברשות הפלסטינית, נגיד לאחינו הפלסטינים, להתחיל להשתמש באפל פיי, והקרב הגדול פה הוא, זה אולי מוזר, הוא על כרטיס האשראי הראשון שמשתמשת או משתמש אייפון יכניסו שהם יירשמו לשירות, מפני שגם בבנקים, גם בחברות האשראי יודעים היטב, שהכרטיס אשראי הראשון שאתה רושם הוא הכרטיס אשראי שאתה כנראה תשתמש בו תמיד. והם רוצים להיות אלו שבעצם אומנם דרך אפל עם איזושהי עמלה של 0.5%, הכל בסדר, אבל הם אלה שדרכם אתה תשתמש בכל פעם שתקרב את הטלפון החכם שלך לקופה החכמה, לא תיגע בשום דבר ותשלם עבור שירות זה או אחר. כן, יש שם גם עוד איזה עניין קטן, אפל בעצמה מתגנבת עם אופציה לכרטיס משלה, וזה כבר באמת יכול לעשות הרבה בלגן, אבל אולי גם הרבה תחרות, וזה מה שאנחנו צריכים. אבל יעקב, בוא נהפוך את זה רגע לאישי. נרשמת? האמת שכן, הבוקר נרשמתי לקראת שיחתנו. כאמור. early adapter, גם אני מיהרתי. שבע שנים אחרי, מה זה early adapter? דילי, קצת דילי, באמת. כן. טוב, מה במדד היום? אנחנו נעסוק במגוון נושאים, נעסוק בסיום מודל החלט, נדבר גם על השינויים המאוד משמעותיים בתעשיית המסעדות והקייטרינג, איך זה משפיע גם על המזון וגם על תעשיית האלכוהול, נדבר על האירוע הביטוחי מהזווית של הכסף, של האירוע, של האסון במירון, מי ייקח על עצמו לטפל בכל האירוע הזה, מפני שהוא צפוי להיות אירוע ביטוחי מאוד משמעותי, וגם כמובן על הסיטואציה הפוליטית. הוועדות חוזרות לפעול, מי יהיה יותר דומיננטי בחודשים הקרובים, כל זה במדד הערב. יפה, נצפה. תודה רבה, רועי כץ, הערב בערוץ הכנסת. תודה רבה, יום מצוין. הרבה פוקוס על הנשיא והנשיאות בימים האלה. איתנו הבוקר אריה שומר, לשעבר מנכ״ל בית הנשיא המיתולוגי של עזר ויצמן. בוקר טוב מר שומר. בוקר טוב לך יקירי יעקב, מה שלומך? בסדר גמור, מנסה להבין לאן הדברים הולכים. אולי קצת תעזור, תגיד ככה, מה לדעתך הנשיא ריבלין צריך לעשות עם המנדט הזה קודם כל? תראה. מה הוא צריך לעשות הוא בוודאי יודע הרבה יותר טוב ממני, כי היום, גם אתמול, אבל בעיקר היום, התפקיד שלו, כי נשיא המדינה מביא אותו למיצוי תפקידו. זאת אומרת, אומרים, אתה יודע, אני לא רוצה להגיד, אבל היה מי שבעבר רצה לחסל את המוסד הזה. אז אין, סליחה שאני משתמש בביטוי הזה לחסל, אבל לא צריך את המוסד הזה. יש צורך למוסד הזה, בראש המוסד היום עומד נשיא שהיה יושב ראש הכנסת, הוא מכיר את ההליכים, הוא מכיר את המוסדות, הוא היום גומר עוד מעט את תפקידו כנשיא המדינה לאחר 7 שנים, הוא יודע בדיוק מה הוא צריך לעשות, ועובדה היא שהוא היום יקבל את ההחלטה, אם זה יהיה בצהריים, אם זה יהיה לפנות ערב, אבל היום הוא יקבל את ההחלטה והוא יטיל את התפקיד להרכבת הממשלה על מישהו אחר. זאת אומרת, ככל שהמערכת הפוליטית יותר רעועה ויותר בלתי יציבה, דווקא כוחו או השפעתו של הנשיא עולים. אמת אמרת.
תראה, אנחנו רואים, הציבור כבר הוא עייף מההתמודדות הזאת. הרכבת ממשלה, דחייה, בעוד 28 יום, בעוד כך וכך ימים. די, הציבור כבר רוצה לקבל ממשלה שתמשול ותעשה את כל המוטל עליה. אנחנו רואים לצערנו הרב את מצוקת הימים, ולא קל, ולא קל. ואני חושב שהרכבת הממשלה הגיעה למצב כזה שהיא צריכה להיות תיקון בימים הקרובים. עכשיו, הכנסת כידוע אמורה לבחור נשיא בקרוב. יש לך מועמד או לפחות סוג של מועמד שאתה מעדיף? אני יש לי מישהו שאני חושב עליו, אני אהיה זהיר מאוד מאוד, אין לי דורות חס וחלילה, לא שאני יודע את זה, אבל אנחנו קוראים, אנחנו שומעים מי רוצה להיות נשיא, מי חושב שהוא מתאים להיות נשיא. אני חושב שהתפקיד הזה צריך להיות בסופו של דבר לאותם 120 חברי כנסת שיבחרו בו, אחרי שהוא יגיע למיצוי ההצעה של תפקידו. וישנם מספר אנשים כאלה, ואני חושב שגם הנשיאות צריכה לעבוד תוך הסכמה, וזה מאוד לא פשוט. עוד יכול להיות מצב שמרוב מועמדים יהיו מחלוקות, וזה אוי ואבוי לנו. אני חושב סליחה? ואם כבר מזכירים שמות ומועמדים, מדברים גם על, אתה יודע, אפשרות שנתניהו אולי יהיה נשיא. אני חושב תראה, נתניהו יכול ללמוד מתפקידו, ממה עשה מר שמעון פרס. אחרי שגמר את תפקידו כראש ממשלה, הוא הגיש את מועמדותו לתפקיד מועמד לנשיא המדינה, והוא זכה בו. בסופו של דבר, הוא גם הגיע למיצוי התפקיד, והוא הצליח בו. אני חושב, הוא גם נהנה בו. אני חושב שנתניהו לא אומר דברים לא נכונים, אבל נדמה לי שהוא לא, הוא כבר לא יגיש את מעמדותו לתפקיד נשיא המדינה. אריה שומר לשעבר מנכ"ל בית הנשיא, תודה לך ובוקר טוב, תודה. בוקר טוב לכם ובהצלחה, ותמשיכו עם הערוץ 99, אם מותר להגיד לי, זה ערוץ שהציבור רק נהנה, במיוחד הגמלאים. נו, מותר להגיד, בוודאי. נשמח לשמוע. תודה. בהצלחה לכולכם. דוקטור זאב פלדמן, יושב ראש ארגון רופאי המדינה, בוקר טוב לך. בוקר טוב, יעקב. אנחנו שומעים נכון? שביתת רופאים? כן, אתה יודע, אנחנו בקאוס הפוליטי שקיים כרגע, מוצאים את עצמנו באיזשהו מצב בלתי סביר. נגמרה שנת הקורונה, אבל החולים ממשיכים לזרום. כל אלה שעיכבו בדיקות, עיכבו טיפולים, מגיעים היום, חדרי המיון מלאים, מחלקות פנימיות מלאות, מחלקות ילדים מלאות עם ילדים עם וירוסים רספירטוריים שפתאום צצים. וכרגע יש איזשהו ניסיון של האוצר לקצץ 600 תקנים שהוזרמו למערכת הבריאות במהלך שנת הקורונה. אני מדבר על 600 תקנים של רופאות ורופאים, יש כמובן גם מעל 1,500 תקנים של אחיות, והתקנים האלה יש להם פג תוקף לשיטת האוצר. אמרו לנו שזה בגלל שאין תקציב, אנחנו לא יכולים להכניס את זה לבסיס תקנון משרד הבריאות, אז פג תוקף זה ה-30 ליוני. אז אנחנו נאלצים לצאת לשביתה, לא בשביל שכר ולא בשביל תנאים, אלא בשביל שנוכל לתת שירות, להמשיך לתת שירות סביר במידה מסוימת לאזרחי ישראל, כי אם ייקחו לנו את ה-600 רופאות ורופאים שהוזרמו אחרי שנים של הקפאה ושל של הרעבה של המערכת, אנחנו נימצא במצב מאוד לא טוב מבחינת יכולתנו לתת שירות לעם ישראל. אז לצערי, אנחנו עושים שביתת אזהרה של יום אחד, כדי להטריע ולהעיר, אתה יודע, כל הדרגים הפוליטיים עסוקים היום
לא רוצה לתת את חוות דעתי אישית על ההתנהלות ועל מה שאני מצפה ועמות המידה שאני מצפה מהתנהלות של אנשי ציבור, אבל כרגע הדרגים הפוליטיים לא עסוקים במה שבאמת מטריד את האיש שיגיע לחדר מיון בלילה, האיש שיצטרך להתאשפז במחלקה הפנימית במסדרון ליד השירותים ולהיות בסכנה שיחטוף זיהום צולב ויהיה אחד מ-4,000 עד 6,000 המתים השנתיים, ולא בילדים שנמצאים כרגע במחלקות ילדים בעומסים בלתי רגילים. בוא רגע נפתח סוגריים. אתה אמרת שיש הרבה ילדים עם וירוסים במערכות הנשימה שמגיעים עכשיו? מאיפה זה הגיע? כן, זה משהו, זה לא קורונה. או כן קורונה. אנחנו מנסים להבין את את האירוע הזה, לא יודעים אם זה בגלל הורדת המסכות הכללית וחשיפה וערבוב של קהלים יותר גדולים, אבל בהחלט מחלקות הילדים מלאות כרגע, אבל אתה יודע, זה חלק משגרת ההתנהלות בבתי החולים. אנחנו ערוכים לכל דבר, אנחנו היינו ערוכים בקורונה, אני חושב שאם צריך לתת ציון למערכת אחת שעבדה בישראל בצורה המיטבית ומילאה את כל הציפיות ממנה, זאת מערכת הבריאות, בתי החולים, קופות חולים, גם בטיפול בחולים וגם במבצע החיסונים, אנחנו היינו שם. היינו שם גם לצערי ביום חמישי שעבר בלילה, כשהוקפצו הצוותים הרפואיים, מיד התייצבו בכל בתי החולים בצפון, נתנו את השירות המיידי לכל מי שאפשר היה לעזור לו, בלי לצייץ בכלל. ואנחנו רוצים שיתאפשר לנו להמשיך לתת טיפול סביר לחולי ישראל. תראה, היה בשנים האחרונות היו כמה הסכמות של מדינת ישראל והאוצר. אחת מהן הייתה ועדת טור-כספא לשיפור ולרפורמה במחלקות הפנימיות. לא קרה עם זה כלום, כל מה שהובטח לא ניתן, זה כבר אנחנו מחכים שנתיים. הייתה החלטה וסיכום בין משרד האוצר למשרד הבריאות על תוספת של 290 מיטות אשפוז יחד עם האחיות ויחד עם הרופאים שנותנים את השירותים ל-290 מיטות האלה. בשנים 2019-2021, יוק, כלום לא קרה. אז המערכת מורעבת. אנחנו כרגע נתקלים גם בצעדים חד צדדיים של האוצר כלפי רופאים, כלפי מערכות, בניגוד לדעה המקצועית, יש התערבות של האוצר בצורת עבודת המכונים הפתולוגיים. אנחנו מקבלים הודעות שהולכים להוריד שכר לרופאים שלא לפי דיני עבודה, בגלל טעויות, צריך להודיע לנו, צריך לאפשר לרופאים להבין מה קרה, צריך לאפשר להם אולי להעמיד את המעסיק על טעותו, שאולי אין טעות, כל הדברים האלה הופכים להיות שיח כוחני של האוצר על כל אגפיו. אז אני קורא לאיש שכרגע הייתה תמונתו לשר האוצר, הנה, שיתערב וימנע את התהליכים האלה שהפקידות במשרד גורמת, במקום לעזור למערכת הבריאות, במקום להפנים מה היה בשנת הקורונה, במקום להבין שהמדיניות הקודמת של הערבה הייתה טעות. הנקודה הובהרה. דוקטור פלדמן, אנחנו זמננו תם פה, אבל הנקודה בהחלט הובהרה, ונקווה לשיפור במצב. כולנו ראינו את מערכת הבריאות בתפארתה, והבנו כמה אנחנו צריכים אותה, בזה אין ספק. אני מודה לך מאוד, תודה ובוקר טוב. תודה, בוקר טוב, ושיהיו לנו ימים טובים יותר. נקווה מאוד, אנחנו עם היום בכנסת. איתנו חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי, חבר ועדת החוץ והביטחון של הכנסת, חבר ש"ס, כמובן, בוקר טוב לך. שלום, בוקר טוב. היום אתם נדרשים בוועדת החוץ והביטחון לא לענייני ביטחון ולא לענייני חוץ, אלא למשבר הזה של אגף השיקום, נכי צה"ל, שבאים אליכם אחרי שבעצם בממשלה לא הצליחו כל כך עד עכשיו. מה לכם יש להציע להם? יעקב, אני כן חושב שזה כן נושא של ביטחון, בגלל שאני חושב שמדינת ישראל, הצבא, זה ששולח חיילים
מחובתו לדאוג להם, אתה יודע, גם ברווחתם וגם עם חלילה הנפגעים, בוודאי יכולים. אני לא מעט השתתפתי בדיונים בעבר בנושא הזה של אגף השיקום. אני חושב שיש הרבה ליקויים שם שלא נתנו עליהם את הדעת בתקופות האחרונות, וחבל, כי אני חושב שאנשים לפני שהם יוצאים לכל שלב כזה בצבא, אני רוצה לדעת שאנשים שומרים עליהם, ויש מי שדואג להם, גם אם חלילה קורה להם מה שקורה להם. והדיון היום בוועדה יהיה סביב העניין הזה, כמה המעורבות של משרד הביטחון בתוך האגף הזה, וכמה חייבים להעמיק. וכמובן, בסוף השאלה היא משרד האוצר, כמה כסף יש לאגף הזה, כמה תוספת תקציב הוא צריך לקבל, חלילה שאסור גם לפגוע בתקציב, ולהפך, להרחיב אותו. אתה יודע שאני לפני מספר חודשים ישבתי עם קבוצה של נכי צה"ל, וזה פשוט לשבת ולבכות, כי אתה אומר, זה אנשים שיכלו היום בשוק הפרטי לעשות הרבה הרבה כסף, משפחה מפוארת, והכל, כל התוכניות שלהם השתנו בגלל שהמדינה היא שלחה אותם, והם הלכו ברצון לשליחות המדינה שלחה אותם. כן, על זה אין ויכוח, אין ויכוח. אין ויכוח. אני רק רוצה לשאול אותך, ברמה המעשית, הרי מה, חוץ מלתת כתף ולשמוע את התלונות שלהם בוועדת החוץ והביטחון, מה אתם יכולים לעשות פרקטית בכנסת, אחרי שבממשלה לא היה דיון, אחרי שהוועדה שהוקמה על ידי שר הביטחון כנראה לא מתניעה? מה תוכלו לעשות? קודם כל, כנסת, זה לפקח על עבודת הממשלה ולהצביע על ליקויים שיש. וכאן הוועדה תדון ותבחן על ליקויים שיש ותיתן דעתה על הדבר הזה. עכשיו תראה, זה נכון שאנחנו בתקופה שכנסת לא מתפקדת כמו שצריך, והכל לא כמו שגרה. אבל בעבודת שגרה בוודאי, אנחנו גם כחברי כנסת שמשתתפים גם בוועדות הכספים, לכל אחד המשתתפים בחוץ וביטחון יש חבר סיעה בוועדת הכספים, וכשיגיעו משרד הביטחון, או כשיגיעו כל אנשים שיצטרכו את טובתה של ועדת הכספים, אנחנו נשאל את השאלות, רגע, יש לכם התחייבויות לנו, לאותם אנשים, מה קורה עם זה? זה המשחק הפרלמנטרי, את זה אנחנו נעשה, חורים בכל הכוח, בעזרת השם, גם לנצח, נצליח וזה. אין פה עניין של לנצח, אין פה מנצח ומנוצח. יש פה עניין של מאבק, שאנחנו בעזרת השם נרים את הדגל, ונקווה שיהיה לנו בזה הצלחה. נצטרף לתקווה הזו. חבר הכנסת מלכיאלי, אני מודה לך מאוד, תודה רבה. היום בוועדת החוץ והביטחון של הכנסת. תודה. סיימנו את כנסת הבוקר, השעה 9. אנחנו נתראה שוב בשבוע הבא. מחר תהיה כאן מורן אזולאי, אני מאמין. שלכם יום טוב, להתראות.